החלום היה בעצם להביא את כל הידע של התמחירנים שלנו לתוך המערכת ולהעצים אותו. לקחת את תהליך הצעת המחיר שהיה משקולת ולהפוך אותו לכנפיים, למנוע צמיחה לאיזשהו יתרון טכנולוגי. אפשר גם להשתמש בתוכנה מאוד נוח, מאפשר ריכוז כל המידע על פלטפורמה בודדת, בלי לעבור בין מסך למסך. המערכת יודעת לקרוא קבצי PDF ולהמיר אותם לנתונים טכניים של המאגר. לקח לי זמן להבין שבחטיבת המעגלים יש שני מפעלים. מפעל מצליח לייצור מעגלים ומפעל לייצור הצעות מחיר. שלושה מאפיינים לפרויקט, הוא התפתח תוך כדי תנועה, עתיר חדשנות, והוא מבוסס על איזון חוזר. תכנון העלות של היום מבוסס על הביצוע של המחר. היכולת שלנו בשלבים מוקדמים של הצעת המחיר, במהירות, לייצר הצעה איכותית שמסוגלת לחזות את עלות המוצר אחרי זכייה בסוף התהליך, זה יתרון גדול. אפשר לראות שרמת הדיוק כאן היא רמה מאוד גבוהה של 99%, גם ברמת השורות וגם ברמת הטוטלים. בעולם שהוא בנוי על time to market ועל מהירות וקסטמיזציה, אנחנו בעצם הגענו פה עם פתרון שנותן ללקוח יתרונות מוחשיים, אם זה בקבלת הצעת מחיר מהירה, אם זה במהירות שהוא יכול לקבל החלטה, אם זה בדיוק, וכמובן ביכולת לעשות אופטימיזציה לעלויות כמעט ב-no time. בשביל הלקוחות שלנו הדבר הזה הוא קריטי, זה סוג הלקוחות שלנו, שהוא מחפש את המהירות, הדיוק ואת התחכום, ולכן אנחנו פיתחנו לו את המערכת שהיא היום זמינה לכל מי שרוצה לתכנן PCB עם רמת מורכבות גבוהה.